ערב טוב לכולם. כזכור לכם, התחלנו בשבוע שעבר סדרה מעניינת מאוד, הפסיכולוגיה של המוח והנשמה. שבוע שעבר זה היה מן הקדמה נרחבת למה שהולך להיות. דיברנו על המודע, דיברנו על התת מודע, דיברנו קצת על גלגולים, הסברנו פחות או יותר איך הכל עובד כדי שאנשים יהיה להם מושג, שנמשיך בהמשך הסדרה לדבר, שיבינו על מה מדובר. כבר קיבלתי המון המון תגובות, גם שהתחלתי את הסדרה הזאת באנגלית שבוע שעבר, היום עשינו את השיעור השני באנגלית, גם מהארץ וגם מהעולם. ואחד כתב לי, זה אחד אינטליגנט, אחד מהארץ, שכבר הוא שמע את כל הסדרות שלי, הוא אומר רק לפי הסדרה, לפי ההרצאה הראשונה, אני כבר רואה שזה הולכת להיות הסדרה הכי חזקה מכולם. הלוואי שהוא צודק, כי הסדרות האחרות הצליחו באופן חסר תקדים, הגיעו למאות אלפי אנשים, וברוך השם, הרבה הרבה אנשים חזרו בתשובה בזכות זה. ועכשיו שנתתי את הדרשה באנגלית, שלחו אליי איזה אחד שיש לו מחלה של אימורים. אתם יודעים, אנשים כאלה מאבדים את כל מה שיש להם. אז להתגרש, הוא כבר התגרש, כבר את המשפחה הוא הפסיד, הוא עבד באיזה חברה בתור סוכן, והוא גזל משתי לקוחות כסף, לקוחות שמשקיעים בחברה כסף, גזל מהחשבונות שלהם כסף כדי ללכת לקזינו. כמובן עלו עליו, שמו בלש לראות איפה נעלם הכסף, ועלו עליו. היום הוא הלך לבית המשפט, כבר היה אמור לייצר עם ערבות גבוהה. אז אחד, הבן דודה שלו זה אחד שהוא זכיתי להחזיר אותו בתשובה לפני כמה שנים, והוא אמר לו, תתחיל להתפלל ותתחיל לשמוע הרצאות. נתן לו אתמול הרצאה לשמוע, הוא באמת היום התפלל אחרי הרבה זמן, הבן אדם הזה, היה לו נס גמור. פתאום, קודם כל עצרו אותו, באמת עצרו אותו, לקחו אותו לתחנה, שמו לו אזיקים, 3 שעות הוא ישב עם אזיקים, לקחו ממנו את כל הפרטים וכו', ואז הביאו אותו מול שופט, והשופט, באופן חסר, לא מובן, אף אחד לא הבין, אפילו עורך דין שלו אומר מימי, לא ראיתי כזה דבר, השופט שחרר אותו ללא ערבות, אז זה דבר חמור. אמרתי לו, איך זה יכול להיות? מה, גם שופט לא עושה מה שהוא יכול, מה שאומר שהסיבה שזה היה פחות מ$50,000. אם זה היה מעל $50,000, זה כבר נהיה פדרלי, יש כל מיני חוקים. כיוון שזה היה פחות, קצת פחות זה היה, קצת, ממש בכמה, אולי $1,000-$2,000, לפי מה שהבנתי ממנו. אז בזכות זה, זה קצת פחות חמור. השופט היה לו אולי כנראה איזה קצת אפשרות לשחק עם החוק, שחרר, שלח אותו הביתה ללא ערבות. ועכשיו מה מסתמן? שאם הוא יחזיר את הכסף, יורידו לו את זה למסתמינה, הוא יוכל להמשיך לעבוד. יצטרכו להחזיר אותו לעבודה גם. פלא פלאים, נס גמור היה לו. קיצור, אז היום הוא בא, למה נזכרתי בו עכשיו? הוא בא היום לשיעור לדבר איתי. זה היה חלק מהבן דודה שלו אמר, אתה רוצה שנעזור לך? אתה חייב להתחיל להקשיב לרב מזרחי כל יום וזה, ולהתחיל לחזור בתשובה. טוב, אז הוא בא היום. אז הוא אומר, תראה, היום דיברנו הרי על החלק שני כבר, שם אני מתקדם קצת יותר, על הפסיכולוגיה של האדם, מה גורם לאדם לעשות את מה שהוא עושה. הוא אומר לי, אני לא מאמין, אני באתי לשיעור הזה, אתה שעתיים דיברת על כל החיים שלי. איך אני הייתי, ואיך נפלתי, ואיך הידרדרתי, ואיך הפסדתי את הכל, והכל זה החיים של המכורים, זה לסמים, זה לאימורים, כל אחד והשטויות שלו. זה הדברים האלה, מי שילמד אותם טוב את הסדרה הזאת, זה יעזור לו הרבה מאוד בחיים. אם אתם זוכרים, אנחנו הגענו לסיכום, גם הכנסנו בשבוע שעבר קצת את העניין של השריפות, ששרפו את הארץ, זה לקח לנו חלק נכבד מהשיעור, היום נשתדל יותר להתמקד בעיקר. אנחנו יודעים שיש שתי שיטות ביהדות לחזור בתשובה. ידעתם את זה? שתי שיטות. יש שיטת הרמב״ם הידועה לכולם, זה כמעט אין אחד שלא מכיר, ויש את שיטת רבנו יונה, שהוא גם כן היה אחד מגדולי הראשונים, הוא גם כתב את ספר שערי תשובה. יצא באמת, ההיסטוריה לימדה שהרמב״ם הוחרם על ידי רבנו יונה. כשהרמב״ם כתב את הספרים שלו וירבב הרבה מדע, ומדע של מדענים, של גויים ושל יוונים, רבנו יונה היה זה שהתריע מפניו.
שהוא מערבב אפיקורסיות, הוא מכניס דברים שאין להם אחיזה ביהדות, מביא לך כל מיני דברים, מתלהב מאריסטו, כל מיני גויים, כל מיני מדענים למיניהם. ובמשך תקופה החרימו את הרמב״ם בצורה רצינית מאוד, עד ששרפו את ספריו, עד כדי כך. ואחד התלמידים של הרמב״ם כתב לו מכתב, אמר לו, רבנו, ליבי נשבר בקרבי שאני רואה ששורפים את ספרי רבנו. מה הוא ענה לו? הוא ענה לו, אני מתפלא על האמונה שלך. אתה לא יודע שכל מה שעושים הכל מן השמיים זה לטובה? ואז הוא אמר לו עוד משפט מאוד מעניין, שצריכים לזכור אותו לכל החיים. הוא אמר לו, אחרי שהגאווה תדעך, ואני אעבור מן העולם, ואלה שנלחמים בי יעברו מן העולם, בטוחני שספריי יהיו בכל בית יהודי בישראל. ובדיוק ככה קרה. אבל באיזשהו שלב, הצרפתים בצרפת התחילו לשרוף את התלמוד, ואז רבנו יונה הבין שזה מסר משמיים, כי עד אז לא שרפו תלמוד, הגויים, ורבנו יונה הבין שמשמיים הוא טעה. עכשיו היום בימינו, כשרב אחד... הגויים שרפו? הגויים שרפו תלמוד בפריס, באותם שנים, לפני בערך כמעט 850 שנה, רבנו יונה הבין שזה מסר משמיים, שפתאום הגויים התחילו לעשות הרמות של תלמוד ולשרוף אותם, לא לשכוח, לא היה דפוס אז. היום אתה הולך לחנות, קונה ספר רמב״ם, כל קרח עולה לך 20 ומשהו דולר, זהו. ויש לך אותו מוכן, מדפיסים אותו צ'יק צ'אק, הכל ממוחשב. זה לא היה אז ככה, אז היו כותבים בכתב יד, בנוצה, לא היה עוד דפוס, הדפוס הוא בין 500 שנה. זאת אומרת, כל כזה, כל תלמוד כזה ששרפו, זה כמו ספר תורה, זה היה מגילות. כמו שספר תורה כתוב, תארו לכם שעכשיו עושים הרמו חס ושלום, רק מהמחשבה בא לי להתעלף, של הרמה של ספרי תורה באמצע איזה כיכר בפריז, ומעלים את זה באש, יש לך טרגדיה יותר גדולה מזו, והרבנו יונה קלט שזה משהו כנראה בגלל שעושים לרמב״ם את מה שעושים. עכשיו היום בימינו, אם רב א' ישמיץ את רב ב' ויערוס לו את החיים, ויגרום למצב שהוא בחרם ובנידוי וכו', אם יום אחד יתברר לו שהוא טעה, במקרה הכי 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 טוב, הכי הכי טוב, זה גם כנדיר, מאוד נדיר, כי אנשים בצערנו הם מלאים בגאווה היום, במקרה הכי טוב הוא יבוא אליו, או בשקט, או בטלפון, ויבקש ממנו מכילה, טעיתי, אני מתנצל, יראו לי משמיים שטעיתי, בבקשה תמחל לי, וזה הכי המקסימום שאתה תקבל. אבל רבנו יונה לא הסתפק בלבוא לרמב״ם ולהגיד לו תמחל לי, הוא הלך מבית כנסת לבית כנסת עד שארית ימיו, ועמד לפני כל קהל, בכל בית כנסת, בכל עיר ועיר, ולא היה מכוניות, לא היה רכבות, לא היה את מה שיש היום, מקסימום היה לו חמור, זהו. תחשבו, גשמים, שלגים, קור, חום, הוא הלך מבית כנסת לבית כנסת בלי GPS, לא היה לו Waze. הלך מבית כנסת לבית כנסת ונשא דרשות שהוא מבקש מחילה מהרמב״ם בפומבי, שבגלל שכך וכך קרה, ככה הוא עשה תשובה כל חייו. תראו מה זה, נאה דורש, נאה מקיים. אחד כזה ראוי לו לכתוב ספר שערי תשובה, שזה אבן יסוד ביהדות. אי אפשר היום לעשות תשובה בלי ללמוד את שערי תשובה כמו שצריך. ספר אחד החשובים ביותר שיש. טוב, התחלתי להסביר, יש הבדל בשיטה של הרמב״ם ושל רבנו יונה. שניהם כמובן מתבססים על פסוקים. אף אחד מרבותינו לא יושב והוגה דעות. זה לא כמו אצל הפסיכולוגים של היום, כל אחד פסיכופת יותר גדול מהשני. שמה, כשדיברו, הביאו ראיות מהתורה, מהתלמוד, מדברי רבותינו, לא הגו סתם הגיגים, כן? והרמב״ם אומר שמה זה נקרא לחזור בתשובה, הוא מביא ראיה מאחד שהיה מואב בבחורה, ופרש ממנה, חזר בתשובה, הלך לישיבה, אחרי כמה זמן הוא בא והוא עומד באהבתו אליה, לא חלילה שתש כוחו, שהוא יזדקן או שהוא חסר אונים, אלא עדיין עומד באהבתו ובתאהבתו אליה, והיא כמובן פתה אותו, בוא תהיה איתי, התגעגעתי אליך הרבה תקופה וכו', ולא עושה איתה את העבירה, הרי זה בעל תשובה גמור. הרמב״ם מוסיף, עד שיעיד עליו יודע תעלומות,
מי זה יודע תעלומות? הקדוש ברוך הוא. היחיד שיודע תעלומות זה השם. עד שהשם יעיד עליו שהוא בעל תשובה. זאת אומרת, מושלם. בלי חוכמות. לא חצי חצי, לא חפיף, לא הרב מנוח, מה שנוח לא עושה. עבודה יסודית של תשובה, כן? מה רואים מכאן? שלפי שיטת הרמב״ם הוא מתבסס על איזה פסוק? ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. למה כתוב בתורה ושבת עד השם אלוקיך? ואם שבתי חצי דרך, לא הגעתי עד השם, חצי דרך, התקרבתי, לא טוב, קירוב, העיקר שיעשה משהו, לא, מה אומרים הדרשנים היום? מניח תפילין גם מצוין, התחיל לאכול כשר, יאללה זה מצוין, אל תלחצו עליהם יותר מדי. אבל לפי שיטת הרמב״ם, אין כזה דבר. עד הסוף, ושבת עד השם אלוקיך, עד שיעיד עליו יודע תעלומות. מה רבנו יונה? רבנו יונה אומר, עד שיתייצב על דרך הישר. מה? תכף אני אסביר לכם איך זה עובד. יש משפט שהוא מאוד מאוד חשוב, צריכים להבין אותו. כתוב בגמרא, יום הכיפורים מחפר לשווין. הגמרא זה שפה מאוד מאוד מדויקת, אין סתם מילים בגמרא, זה לא איזה עכשיו אחד כותב מאמר בעיתון, פעם אחת בא לו להשתמש במילה הזאת, פעם אחת בא לו, זה לא נורא, זה לא מקפידים. בגמרא דברי רבותינו הם מדודים כחוט השערה. היה להם לכתוב לחזל, היה לחזל שיום הכיפורים מחפר לאלה ששבו, לא לשווין. מה זה לשווין? לשווין זה אחד שהוא בדרך, עוד לא הגיע. לשווין. החיילים שווים מלבנון. לא שבו מלבנון. שבו, כוונה הם כבר בארץ. חזרו לבסיסיהם בשלום. המטוסים או החיילים בדרכם אל המולדת. שבו, הפציצו את הכור בעיראק. כל מטוסינו יצאו מעיראק והם שווים אל הארץ. מה פירוש? הם עדיין בדרך. עוד לא הגיעו למטרה, ליעד, כן? איך ה-GPS אומר? הגעת ליעד. איך GPS של ברסלף אומר? עשו לו שינוי בתוכנה. הגעת ליער. הוא מחפש את היער עכשיו להתבודד. הגעת ליער. כן? בקיצור, היער זה היעד. בקיצור, בקיצור, אז מלשון חז"ל, משמע לשווין, אלה שבדרך. כתוב גם, פתח לי פתח כפתחו של מחט, ואפתח לך כפתחו של אולם. זאת אומרת, איך שפתחת פתח, השם כבר פתח לך. איך? אבל עוד לא עשית אחוז ממה שצריך. רק פתחת פתח. כבר הסטטוס שלך השתנה. המעמד שלך בעיני השם השתנה. טוב. מצד שני, שימו לב, יש את דבריו של רבנו יונה, התשובה זהו שהאדם התייצב על דרך טוב. שמעתם מה אמרתי? התייצב על דרך טוב. באמת, צריכים לדעת מה הכוונה התייצב על דרך טוב. ניתן לכם משל נפלא מרבי ישראל מסלנט, אבי תנועת המוסר. הרבה מהמוסר שאנחנו לומדים היום בא ממנו. הוא הקים תנועה ממש באירופה של אנשים שלמדו מוסר ברצינות. עמלו בזה יום ולילה. שימו לב מה הוא כותב. פלוני עומד ביציאה מירושלים. נכון? שואל מישהו, כמה זמן עורך את הנסיעה לבני ברק? עונה לו הלאה 60 דקות. ירושלים לבני ברק. הוא התחיל לנסוע, נוסע בערך 70 דקות, 100 דקות, אינו רואה את בני ברק. כעבור 120 דקות, הוא עוצר מישהו ושואל, תגיד, איפה בני ברק? אני כבר שעתיים נוסע מירושלים, עוד לא הגעתי לבני ברק. מסתכל עליו האיש, אומר לו, אתה במצפה רמון, בדרום. נכנס בטעות כנראה ל-6 דרום, מקום אומר לו, אתה בדרום הארץ, בני ברק זה בכלל מרכז הארץ. שואל האיש, אני לא מבין, הייתי ביציאה מירושלים, אמרו לי 60 דקות. אני כבר נוסע שעתיים והגעתי למצפה רמון?
אומר לו, אדוני, שיצאת מירושלים, יצאת צריך לפנות שמאלה לכיוון בני ברק. אמנם, אולם אתה פנית ימינה לכיוון ים המלח. זו הייתה נקודת הטעות שלך בצומת הזאת. קום שמאלה, פנית ימינה. עכשיו שימו לב, יש כאן חידוש ענק, שרק בשביל זה ישווה לכם לבוא הלילה לכאן. חידוש ענק. אם אני אשאל אתכם עכשיו, באיזה מן המצבים מצבו היה יותר גרוע? ברגע היציאה מירושלים, שיש לו 60 דקות אל היעד, או עכשיו שהוא נמצא במצפה רמון ויש לו עוד שעתיים נסיעה, אחרי שכבר נסע שעתיים, יש לו עכשיו עוד שעתיים נסיעה לבני ברק. זאת אומרת, שהוא יצא מירושלים, היה לו רק שעה אל היעד. הוא נסע חצי שעה, הגיע לצומת הזאת. שם הוא טעה, הוא היה חצי שעה מבני ברק. שם הוא טעה ועלה על כביש לא נכון, לכיוון ההפוך. שהוא היה בצומת הזאת, הוא היה מאוד קרוב לבני ברק. כמעט נוגע בה כבר, חצי שעה, כלום. ועכשיו הוא נמצא במצפה רמון שעתיים מבני ברק. איזה משתי הנקודות מצבו טוב יותר? בזמן שהוא היה חצי שעה מבני ברק, ברגע שהוא הגיע לצומת, או ברגע שעכשיו הוא נמצא במצפה רמון, והוא יודע שהוא צריך לנסוע עוד שעתיים כדי להגיע למצפה רמון. באיזה משתי הנקודות מצבו טוב יותר? בגלל שהוא יודע. מה אתם אומרים? מבחינה הגיונית, פיזית. איזה משתי הנקודות עדיפה כרגע? פיזית זה בבני ברק, אבל משהו ידע, אז שם. אז באמת פיזית, הוא עכשיו חצי שעה מבני ברק, אז הוא קרוב אל המטרה, נכון? כבר נוגע בה כמעט. עכשיו הוא התרחק מאוד מהמטרה, הוא כבר שעתיים ממנה, במקום חצי שעה. הלך שעה וחצי רוורס. אומר לך רבנו ישראל מסלנט, עכשיו שהוא נמצא במצפה רמון, מצבו עדיף שבעתיים על זה שהוא היה באותה צומת. אף על פי שהוא הרבה יותר רחוק מן המטרה. למה? כי ברגע שהוא הבין את הטעות שלו, והוא עלה על הכביש הנכון לכיוון בני ברק עכשיו, אפילו שיש לו עוד שעתיים, גם עוד 10 שעות. זה נקרא מבחינת השם, התייצב על דרך הטוב. הכנסת לדרך המובילה אל היעד. אתה בדרך אל השם. ברגע שעלית על הפנייה למצפה רמון, אתה כבר לא בדרך אל השם. היית צריך להמשיך לבני ברק. הלכת עכשיו פתאום לכיוון ההפוך. עכשיו אתה בהתרחקות מהשם. נכון שכרגע עדיין אתה יותר קרוב מהשם, אבל אתה בנפילה. מצבך רק ילך ויחמיר. אנחנו מסתכלים כבר עם הפנים קדימה, איפה זה ייגמר. בזמן שאתה ממשיך לנסוע לכיוון רמון, המצבך הולך ומחמיר כל רגע. אז איך השנייה שנכנסת לדרך הלא נכונה, מאותו רגע מצבך אנוש. כי אתה עכשיו הולך ומתרחק כל שנייה מהשם. לעומת זאת, גם כשאתה רחוק מאוד מאוד מהשם, רחוק כמיני ים, אבל הבנת מהי הדרך להגיע אל השם, והתייצבת עליה מכאן והלאה, גם אם תמות באמצע הדרך ולא הגעת אל היעד, בשמיים נחשב לך שהתייצבת על דרך הטוב. זה חידוש ענק, זה מבוסס על דברי רבנו יונה, ועל סמך זה רבי ישראל מסלנט נתן את המשל היפה הזה. מה אנחנו רואים מכאן? שיש לכאורה מחלוקת מהותית בין הרמב״ם לבין רבנו יונה. לפי הרמב״ם אין הרבה נפקא מינה, הגעת להשם או לא הגעת? שתגיע תהיה בעל תשובה, שלא תגיע, איך אומרים? נתפלל בשבילך. אבל לפי רבנו יונה, עצם זה שהתייצבת על הישר, על דרך הישר, כבר מצבך הוא בגדר עושים תשובה. וזה מה שהגמרא אמרה, הם בגדר שווים, שווים אל השם, שווים. אני בדרך לשוב, בדרך. עוד לא הגעתי, אבל אני שב. בתורה כתוב, בצר לך ומצאוך כל הצרות האלה, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. משמע כשיטת הרמב״ם. מצד שני, כמו שאמרתי לכם, יש פסוקים שמראים שעצם זה שהתחלת לעשות שינוי כבר מצבך משתנה. למשל, הגמרא אומרת,
אדם אומר לאישה, הרי את מקודשת לי על מנת שאני אהיה צדיק גמור. ועכשיו הוא רשע, מופקר, אשפה, פח אשפה הוא. בא לקחה, כולו קוקו, קעקועים, עגילים, חשיש ביד, חלל שבת, ישבן בחוץ. בבון, בקיצור. עומד מולה, הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור. בדיחה. היא צריכה גט מספק. איך גט? מה? תראה את הפלגמט הזה, תראה איך הוא נראה. מה? זה בעל תשובה גמור? יש לו עוד 50 שנה שיהיה בעל תשובה גמור. קודם כל שיסתפר, קודם כל שיתלבש כמו בן אדם, שיתחיל לאכול כשר, שיתחיל לבוא לישיבה, יתחיל ללמוד כמה שנים, עד שיהיה בעל תשובה גמור, איך אומרים, משיח יבוא שבעה, שבע פעמים כבר, עד שאחד כזה יהיה בעל תשובה גמור. אומרת הגמרא, היא צריכה גט מספק. למה? אולי באותו רגע שהוא רצה את האישה הזאת, אפילו שזה מתוך שלא לשמה, כן? הוא לא עכשיו אכפת לו כל כך מהשם. הוא רוצה את הצדקת הזאת, הדתייה. הרבה חזרו בתשובה בשביל אישה. היא הייתה שומרת שבת, כשרות, צניעות, אתה רוצה אותי, זה התנאים. באמת, מתוך שלא לשמה, חזרו. באו, התחילו לבוא לבית כנסת, ישיבה, התחילו לשמוע שיעורים, נתנה להם כמה דיסקים. איך אומרים? האהבה דרבנה אותם. כן? ואיכשהו נהיו אפילו יותר צדיקים מהאישה עצמה בסוף. עוד בסוף נותנים לה מוסר, את לא מספיק צנועה. היו דברים מעולם. אף על פי שבגדר השכל אסור לעשות כזה דבר. אסור להתחתן עם מישהו שהוא לא דתי, לא שומר מצוות. בתקווה שיום אחד הוא יחזור בתשובה. או בתקווה שאני אחזיר אותו. כי רוב הסיכויים שהוא יוריד אותך לשאול תחתית יחד איתו. כי היצר הרע בעזרו, לא בעזריך. יצר הרע כבר פועל נגדך. עכשיו עוד אחד יצטרף. שניים, עליך. מי אמר לך שאתה מסוגל לעמוד בזה? בכל אופן, מה הנקודה? הנקודה היא שאיך אחד כזה יצחה מנוגט? הרי הוא ודאי לא בעל תשובה גמור, הוא צריך להחזיר את כל הכספים שגנב, עוד שבת אחת הוא לא שמר. מה רואים מכאן? שעצם זה שקיבלת עליך בלב, מהיום אני מתחיל לחזור בתשובה. באת לדרשה, שמעת את הדרשן, הלב שלך נשרף בקרבך, אתה מרגיש חרטה על כל המעשים שלך, אתה אומר מהיום והלאה אני מפסיק עם השטויות. אני מחר הולך להסתפר, שבת הזאת אני כבר אלך לדודים שלי ששומרים שבת, אני אתחיל לקנות כמה בגדים נורמליים, אני אתחיל לבוא, באמת יש בשכונה אצלי איזו ישיבה, אני אבקש שילמדו אותי איזו שעה ביום. עוברים לך מחשבות בראש. ולא עשית בסוף כלום. אחרי יומיים שלוש התייאשת, אמרת, עזוב, אני מקרה אבוד. עצם זה שכבר עלית על דרך הישר, התחלת כבר תשובה, כבר יש פה ספק, חביבי. זה גט, זה אשת איש, לא משחקים משחקים. עשה טובה, תן לה גט מספק. תן לה גט מספק. למה, חס וחלילה, מתחתן עם מישהו אחר, הילדים יהיו ממזרים, לא רוצים להסתכן. מה רואים מכאן? שאפילו תשובה קלושה, אבל שבאה מן הלב, והבן אדם היה לו הרהורי חרטה, זה כבר יש בזה איזה מעלה גדולה. דרך אגב, אחד הראיות לזה זה אברהם אבינו. אברהם אבינו, הוא החזיר הרבה אנשים בתשובה, מאות. את הנפש אשר עשו בחרן, ואשתו את הנשים. ואברהם אבינו, כתוב שאחרי זה שנתיים בערך, כל הגרים האלה שהוא הכניס תחת כנפי השכינה, כולם חזרו להיות עובדי אלילים. אברהם, הוא לא היה בייביסיטר שלהם. חיזק אותם, לימד אותם, ירדו מן הדרך. אם אין פולו-אפ, קשה מאוד להחזיק. צריך פולו-אפ. אז למה מזכירים את זה בתורה? כזה מה, אברהם, בסוף כולם גמרו איכשהו לא טוב, מה? אז מה? של מה לדבר על זה בכלל? עדיף לא להזכיר את זה. מה, אם אחד מחזיר אנשים בתשובה וכולם חוזרים להיות חילונים, אז יש בזה איזה מעלה, זה הפוך, עדיף לא לדבר, בושה. בושה, עדיף לא להגיד בכלל שהוא החזיר בתשובה, מאשר להגיד שהוא מחזיר, אבל כולם חוזרים להיות חילונים. אלא מה רואים מכאן? שאפילו תשובה זמנית היא כבר דבר גדול מאוד. למה? למשל, אם חלק מהאנשים האלה נגזר עליהם למות, דוגמה, הם היו צריכים למות, ועכשיו הם עשו תשובה, החזיקו כמה חודשים מעמד, בעצם זה שהם עשו תשובה, כך שבחוד אחת המוות שלהם מגיל 25 לגיל 60. נגזרה, בראש השנה גזרה, כיוון שהוא עשה תשובה, התחיל לשמור שבת, התחיל לאכול כשר, התחיל קצת ללמוד תורה, הוא מתחיל לעשות שינוי, כרגע, באשר הוא שם. אין שום טעם לקחת אותו גיל 25, כמו שהיה מתוכנן,
אני דוחת גזר הדין, נותן לו לפחות עד גיל 60. אחרי שנה ירד מן הדרך, חזר להיות חילוני. אבל הגזרה של ה-60 נשארה כבר. לא בהכרח השם מחזיר את הגלגל אחורה. דברים השתנו, כבר התחתן, כבר נולד לו ילד. זאת אומרת, אפילו תשובה זמנית לשלישה, שבעה, 10 חודשים, כבר משנה לו את כל העתיד. יש דברים שאי אפשר להחזיר את הגלגל אחורה. למשל, הוא כבר התחתן והביא ילד לעולם, ואחרי שנה ירד מן הדרך. בעיה, כי עכשיו השם לא יכול לקחת אותו כמו שיכול לקחת אותו לפני שהוא התחתן עם הילדים. כי עכשיו כבר יש ילד, ואולי השם רוצה שלילד הזה כן יהיה אבא. ילד צריך אבא, יש ילד שיכול לגדול גם בלי אבא. תלוי בנפש. תלוי גם באמא, תלוי גם בדודים, בסבא וסבתא. יום שני נתתי כאן דרשה בקווינס באנגלית, באוהל שרה. אחרי השיעור בא אליי בחור בן 17, בחור חמד, נחמד כזה, נראה אמנם יותר מבוגר, בן 20, 21, אומר לי, הוא חיכה אחרי שכולם ידברו איתי, שעה וחצי הוא חיכה, שעה וחצי. ובסוף הוא היה האחרון, בסוף הוא אמר לי, כבוד הרב, אני כרגע בבית ספר. אמרתי לו, חשבתי אתה בן 21, 22. אומר, לא, אני בבית ספר. איזה בית ספר? פאבליק סקול, תיכון. שנה אחרונה. השנה הוא אמור לסיים, סוף השנה. אומר לי, עכשיו תראה, הוא שואל אותי, זה קידוש השם שאני בבית ספר כזה או לא? אמרתי לו, זה קידוש, הוא שואל אותי, זה קידוש השם או לא? אז אני אומר לו, מה, למה אתה שואל? הוא אומר, כי אני הולך עם כיפה וציצית, ואני היהודי היחיד דתי בבית ספר. כולם שם שחורים, סינים, לבנים, גויים. יש עוד יהודים, אבל הם לא דתיים. אמרתי לו, זה לא בטוח שזה קידוש השם. יכול להיות שזה חילול השם. שאם רואים שאותה בן אדם שומר מצוות דתי ולומד שם, הוא אומר, אל תדאג, לא מלמדים שום דת שם, לא מלמדים נצרות, לא כלום. מלמדים דברים ככה, מתמטיקה, זה, אנגלית, ספרות. בקיצור, תוך כדי שאנחנו מדברים, אני אומר, למה לא תעבור לישיבה, לתפארת תורה, רב נרי וזה, אני אדבר איתו, הם מקבלו אותך, הם מקבלים בחורים מפאבליק סקול. הם דווקא הצליחו איתם מאוד. אומר לי, כן, אני מכיר אותו, קניתי ממנו תפילין, טוב. אומר לו, אני מחר מטפל בזה, אני מעביר אותך. הוא חושב, מתלבט, טוב, מדברים תוך כזה, פתאום הוא אומר לי, אני גם כהן. אני אומר לו, אתה כהן? הוא אומר, כן. אני אומר, אני בא כל בוקר לתפילה, אני עושה ברכת כהנים. ואז הוא שואל אותי שאלה, שימו לב איזה מצב יהודים נמצאים בעולם, איזה מצב ריבונו של עולם, רחמנא ליצלן. הוא אומר לי, אני לא בטוח שאני מ-100% כהן. אני אומר לו, מה זאת אומרת? הוא אומר לי, אבא שלי אמר שהוא כהן. אני אומר לו, נו, ומה, אבא שלך הוא דתי, חילוני, מה הוא? הוא אומר לי, אני מעולם לא ראיתי אותו. אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אומר, אמא שלי התגרשה ממנו לפני שנולדתי. הוא עזב אותה. עזב אותה. אז אמרתי לו, אז איך אתה יודע שהוא אמר שהוא כהן, אם לא, מעולם לא ראית אותו? הוא אומר, אני גדלתי אצל סבא וסבתא שלי. בזמן שאמא שלי יצאה איתו לפגישות, לפני שהתחתנו, אז הוא אמר לה שהוא כהן. שניהם מרוסיה. אז הוא אמר לה שהוא כהן. אז עכשיו אני יכול לסמוך על מה שהוא אמר? אמרתי לו, ואת סבא שלך מישהו הכיר? לא. אמא שלך לא ידע מי אבא שלו? לא. אז עכשיו השאלה אם אחד כזה יכול לעשות ברכת כהנים. אמרתי לו, תעשה ברכת כהנים, עדיף בלי ברכה. איפה אתה יודע, אולי הוא בכלל לא כהן בכלל, מה? אומר לי, אבל אני הכהן היחיד בבית הכנסת. תראו איזה מצב עכשיו. היחיד פה. אם יש אחרים, הם יגידו את הברכה, או יענה אמן, ויעשה ויברכך השם ישמרך, זה לא מעלה ולא מוריד, לפחות אין כאן ברכה לבטלה. מה עושים עם דין כזה עכשיו? זה נקרא מסיח לפי תומו. היא אמרה את זה, האמא. לא, הוא אמר לאמא, והאמא וההורים שלה, כלומר אלה שמגדלים אותו, כולם ידעו שאבא כהן, אבל כהן גוי. שהוא מצווה הוא לא שמר, כלום, בזמן שיצא איתו. גם היא הייתה חילונית גמורה. בינתיים הם התחזקו וכו'. טוב, איזה סיבה יש לחילוני רוסי לשקר שהוא כהן? אין בית מקדש, אין מתנות, אין מעשרות, כלום. רק מטלות יש. כהן בימינו. איזה טובות ענה יש לו, חוץ מזה שהוא מקבל עלייה ונותנים לו לברך וכו'. איזה כבוד, זה הבעיה, היום כבר לא מכבדים. מי מכבד היום? חילונים מכבדים כהן?
חילוני שאומרים לו אחד כהן, אחד, אני יודע מה, קוראים לו לייבוביץ' והשני קוראים לו לוי. אכפת לו את השמות, מי יותר מהשני? מאלה חרדים עוד מבינים, כהן, לוי, ישראל. חילונים מבינים מה זה בכלל? מה הם מבינים? אומרים לו אני כהן. מה, הוא מבין מה זה כהן? בשבילו זה שם משפחה, מה? במיוחד אלה מרוסיה שגדלו בלי תורה מסכנים. איזה סיבה יש לו? מה, הוא רוצה? מה, סתם משקר שהוא כהן? מה שמה, הוא היה באמת כהן. חזקה שהילד הזה כהן, כי אדם... אז זה לא הוא הבעיה, זה מי שהעיד עליו, על האבא הזה. נכון. אין הבעיה, לא הכהן עצמו. אין מי שיעיד על האבא? מי שמעיד, האם הוא נאמן או לא? היום הרבה אנשים, ההורים שלהם מתו, אין מי שיעיד על האבא. שואלים אותו, איך אתה יודע שאתה כהן? אבא שלי היה כהן. אבל הוא היה חילוני, הוא לא עלה בכנסת, לא עשה שום דבר. רק אמר לו שהוא כהן. והשם משפחה שלהם זה לא כהן. שם אחר. אז הוא אמר לי את השם משפחה שלו. אז אמרתי לו, תברר בכל הקהילה פה, תברר, תלך בספר טלפונים, כל מי שיש לו את אותו שם כמוך, תתקשר אליהם ותשאל אותם אם יש להם קבלה בידיהם שהם כהנים, כלומר, הם יודעים שהם כהנים. אם תראה שחלק מהשם משפחה הזה שלך, חלק מהם כהנים, אז כנראה שבאמת יש חלק מהמשפחה הזאת שהם באמת כהנים. בקיצור, סיפור מסובך, זה לא פשוט. אבל תראו איזה מצב, ילד בן 17, בלי אבא, גדל לבד, גר אצל סבא וסבתא שלו. שומעים? והוא שומר מצוות, ובא לבית כנסת כל בוקר, וזה... שואל אותי אם זה... הוא הולך, אם, הולך בבית ספר חילוני עם כיפה וציצית, אמרתי לו, ועליך אתה לא נכשל שם, כל הבחורות וזה, מה? להיות שם מוקף בכל הגויות האלה, אומר לי, ברוך השם, אני שומר על העיניים, אני לא מסתכל, לא מדבר איתם, לא כלום. איזה צדיקי, על אלה העולם עומד, על המסכנים האלה העולם עומד. לא על התלמידי חכמים הענקים, גם הם, אבל אלה, אלה המסכנים, נגד כל הסיכויים. בתוך בית כנסת, בתוך, אני אומר בית כנסת, בתוך מקום כזה, פאבליק סקול, עם מלא בגויים. שאלתי אותו, יש שם גם מוסלמים? אומר, כן. גם הולכים ככה עם כיפה וזה, אומר, יש רק אחד, הולך עם כיסוי על כל הראש. אמרתי לו, תראה, כל עוד הערבי הזה, הוא לא מתבייש, אתה חייב לתת לו קונטרה כנגד. אלה לא מתביישים באף מקום, באמצע הטרמינל, פותחים את השטיח, מתחילים להתפלל, אחד מהם התחיל לצרוח, אללה אכבר בכנסת לפני שבוע. ככה, ברמקול, חבר כנסת, מחבל. 14 מחבלים יושבים בכנסת, רבותיי, 14 מחבלים, בראשם טיבי והסגנית שלו זועבי, מחשימם וזכרם. מיליון פעם עם מחשימם. והשמאלנים הטיפשים והבורים והנאיבים שעוד יש להם תקווה שמהמחבלים האלה יום אחד יהיה איתם שלום. אוי לטיפשות, אוי לטיפשות. טוב, נחזור לעניין, חבל להתעצבן. הבנו את הנקודה, הנקודה שיש כזה מושג של מתייצב על דרך האמת, דרך הישר, דרך הטוב. זה שיטת רבנו יונה. לפי מי פוסקים? לפי רמב״ם או לפי רבנו יונה? לכתחילה, כמובן שתמיד עדיף רמב״ם, כן, שתעשות תשובה אמיתית, תקן את הכל. ודאי שכמה שהתשובה שלך תהיה יותר מושלמת, ככה השם יתשפר אותך יותר לעתיד לבוא. זה ודאי, אין, זה, אין, על זה אין חולק. אבל הלכה למעשה, כראה שיטת רבנו יונה. למשל, אם אדם קיבל על עצמו לחזור בתשובה, ועוד לא הספיק לשמור שבת אחת אפילו. זה היה יום שני. הרב דיבר בשיעור לפני הקהל, רבותה, אני לא ידעתי את מה שעכשיו הרב אמר, אני חוזר בתשובה, זהו, שבת הזאת אני כבר לא אחלל, אני בא לעשות איתכם שבת, באמת למחרת. קוברים אותו בבית קברות יהודי או לא? מעולם לא שמר שבת, שבת האחרונה הוא חילל. ודאי, קוברים אותו בבית קברות בחלקה של שומרי שבת. אבל הוא לא שמר שבת אחת, דקה הוא לא שמר, רק חילל כל החיים. כיוון שהוא עמד בפני קהל וקיבל על עצמו לשמור שבת, נגמר הסיפור. זה כבר התחלה של תשובה. אי אפשר לדון אותו כמו שהיה קודם. רואים ששיטת רבנו יונה היא הלכה למעשה. ועוד הרבה דברים, יש הרבה דוגמאות כאלה. טוב, נתקדם הלאה. רבי ישראל מסלנט מסכם לפי הגמרא במסכת נידה עמוד עין בית, עין עמוד בית, סליחה, עין עמוד בית, שהקדוש ברוך הוא מחפר במצב של כאן בעושים תשובה. גמרא אומרת, כאן בעושים תשובה, כאן בעינם עושים תשובה. מה זה עושים תשובה?
זאת אומרת, הם באמצע התהליך, עושים תשובה. לא עשו תשובה. גמרא היא מאוד דייקנית. הגמרא יכלה להגיד, מתי השם מוכל, מתי השם לא. כאן בעשו תשובה, כאן בלא עשו תשובה. לא. גמרא אומרת, כאן בעושים תשובה, כאן באינם עושים תשובה. מה רואים מכאן? שהתחלת, אתה כבר על דרך הטוב, יופי מאוד. נתקדם הלאה. נקרא לכם מילה במילה את מה שהוא אמר בספרו, אור ישראל, מאמר למד. כן, גם עניין עושים תשובה ואינם עושים תשובה. הוא על פי בחינת ידיעה שכלית. אם האדם על פי ידיעה שכלית מוכשר לתשובה, מה זה מוכשר לתשובה? הכשיר את עצמו להיות כלי, לעשות תשובה, כן? אזי הקדוש ברוך הוא מעריך אפו, כוונה השם מתמתן, מעריך את הסבלנות שלו אליו, וממתין על תשובתו וחי, כמו שהסברתי קודם. היית צריך להתחפף מן העולם, והשם ראה שהתחלת להשתנות, התחלת להקשיב לדיסקים, השם אומר, אתה יודע מה? בוא ניתן לך הערכה. כך עוד כך וכך זמן. טוב. ואם על פי ידיעה שכלית אינו מוכשר לתשובה, שומרים? הוא לא השתנה שום דבר, עומד במקומו. אם כי מכל מקום בבחירתו לעשות תשובה, הוא באמת מעוניין לעשות תשובה, אבל כרגע לא עלה על דרך הישר עדיין. יום אחד, הגמרא אומרת הרי, אומר אחתה ואשוב, אחתה ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. אחד שאומר, היום אני שמעתי אותך כבוד הרב, אני מודה על כל מה שאתה אומר, הכל אמת, צריכים לשמור שבת, להניח תפילין, ללמוד תורה, הכל אמת, הכל אמת, אין לי אירוע אחד על דבריך, אבל אני כרגע לא יכול. אני באמצע קורס, אני כרגע ככה, אני כרגע ככה, כל מיני סיפורים. אני אגמור אוניברסיטה אחרי זה, ואני עכשיו, אני צריך לשלם חובות, כל מיני סיפורים. אני כדורגלן, אני באמצע הקריירה, אני חתמתי חוזה, אני ב-NBA, כל מיני סיפורים, כן? כל הכבוד לחשבונות שלך ולתוכניות שלך, מה שצריך לעניין אותך זה מה השם חושב, ומה התוכניות שלו, לא שלך. שלך לא מעניין אף אחד. תוכניות של השם, זה מה שחשוב. עשה רצונך כרצונו. לא עשה רצונו כרצונך. אתה לא יכול לשנות את האמת ואת השם. אתה צריך להשתנות בהתאם להשם, כן? אזי חס וחלילה חפץ לאמיתו. פירוש, הוא יודע את האמת, הוא מודה על האמת, אבל לא עולה על דרך הטוב. הוא לא התחיל את המושג הזה שנקרא עושים תשובה. עדיין השם חפץ לאמיתו. סיפרתי לכם פעם על ארנון, לא? עליו השלום. סיפרתי לכם או לא? היה זה אחד, ארנון. עגילים פה, עגילים כל האוזניים, שיער חצי כתום, חצי צהוב, סמים, מסומם, מה לא? ארנון הבטיח שיבוא לסמינר בערך לפני 20 שנה, 19 שנה. לא בא. סמינר הבא, הבטיח שיבוא, לא בא. סמינר שלישי, אני כבר הייתי מעורב אז חזק, אמרתי, אני לוקח אותו כפרויקט אישי. ארנון, שלא יהיו טעויות פה. אתה מגיע לסמינר, כבוד הרב, נותן לך מילה, אני מגיע. אמרתי לו, ואם לא תבוא, אין כזה דבר. אני אומר לך, אני מבטיח לך, אתה תראה אותי מחר במלון, אני מגיע. מילה נתתי לך. אבל כבר פעם גם נתת מילה, אבל אז לא הייתי רציני. עכשיו, אני נותן לך 100% הבטחה. טוב, מגיע יום שישי, אין ארנון. אני בניו ג'רזי במלון, 5, אין ארנון. 6, אין ארנון. עוד מעט שבת. אמרתי, טוב, ארנון הזה הוא חילוני. הם לא כל כך מבינים את המשמעות להגיע למלון לפני כניסת שבת. יכול להיות שעוד יבוא 7, גם 8. כבר היו דברים מעולם. אני עכשיו בתפילה, קבלת שבת, כל הזמן פוזל למסדרון, אם ארנון הגיע, לא ארנון. שואל את הבחורה, תגיד לי, ארנון בא? לא בא. 8, 9, 10, 11, ארנון לא הגיע. אמרתי, איך עבד עליי? זה לא יאומן, מה? אנשים אין להם אפילו גרם של מילה? אמרתי לעצמי, איזה חוצפה. מוצאי שבת, נפלו פנינו. הגיעה הבשורה המרה. ארנון נמצא, מת בביתו, יושב על הקורסה בסלון עם תיק ארוז לסמינר. לידו, תיק מוכן לבוא לסמינר.
משהו קרה לו, לא יודע, כנראה אולי לקח מנת יתר, מי יודע מה. מת, בחור בן 20. מת. אז אני אז חשבתי, אני מדבר אתכם כמעט לפני 20 שנה, כן? לא היה לי אפילו חלק קטן מהידע שהיום כבר יש לי אחרי 20 שנה, אבל עדיין חשבתי לעצמי, איך הקדוש ברוך הוא יכול להסביר כזה דבר? בן אדם היה בא לסמינר, היינו מחזירים אותו בתשובה, היינו מצילים אותו. מה היה כל כך בוער להשם לקחת אותו? לא יכול לחכות עוד יומיים, שלושה, שיגיע לסמינר ויעלה על הבמה ויגיד, אני שם ציצית ואני חוזר בתשובה? ואם היה בא לסמינר ואומר, אני לא רוצה לחזור בתשובה, עזבו אותי. נו, אז הייתי לפחות מבין. נתנו לך צ'אנס, פישלת, נו. אבל מה קרה? לא תחכה עוד 48 שעות? הגדיש את השיח, חביבי. זה כמו מחשב. האבונות הקדישו את השאה. מה הפירוש? כל אדם יש לו מין כזה מחל בשמיים. כל אדם, מחל. על המחל הזה כתוב יוסף, וזה יצחק, וזה אברהם. כל אחד יש לו מחל. כשבאת לעולם, המחלים הם לא אותו גודל. לאחד יש מחל כזה, לאחד מחל יותר גדול. הכל חשבונות של הגלגולים הקודמים. עכשיו, כל העבירה שאתה עושה, היא נכנסת למחל. והמחל מתחיל כך, כמו מים, המחל מתחיל להתמלא. ברגע שהעבירות יגיעו עד לפי המחל, כבר אין מקום יותר לעבירות להיכנס, זה נקרא הקדיש את השאה, אז הקדוש ברוך הוא לוקח את האדם מן העולם, הגיעו מים עד נפש, זהו. אבל יש דברים שמורידים גם את רמת העבירות במחל. למשל, יום כיפור, עשה תשובה, התפלל, בכה, המחל יורד. נתן הרבה צדקות, המחל יורד. עושה כל מיני דברים. אז זה כל הזמן עולה, יורד, עולה, יורד. באופן כללי מבינים איך זה. ביום שזה יגיע לכאן, לא משנה, אתה בן 20, אתה בן 60, אתה בן 100. כל תלוי בעד שזה הגיע להקדיש את השאה. חז"ל משתמשים במושג, העבירות הקדישו את השאה. עכשיו, יש יהודי, כבר בגיל 20 הקדיש את השאה. הולך עם גויות, סמים, מסיבות פרות, לא יודע מה. מי יודע מה הוא עושה? כבר בגיל צעיר, תוך 4-5, מבר מצווה ועד גיל 27 שנים, עבירות שזועקות לשמיים. איסורי כרת, בלי סוף, נהיה יותר גרוע מבהמה, מבעל חיים, שאומר, עובד זמנו, בטל קורבנו, זה אחד כזה. ויש אנשים, זה גם עד גיל 60 עוד לא קרה. הרבה, אבל גם עושים דברים טובים, יש להם גם בטוב. אז הקדוש ברוך הוא מעריך להם. אבל יש גם דברים שבן אדם לא עשה הרבה רע. בן 18 נפטר. לא מסיבות פרועות, לא סמים, לא גויות. סתם חילוני רגיל. הולך לבית ספר, חוזר, שיעורי בית. לא מהמופרעים. באמת, אז מה איך תסביר את זה? זה היה לו מחל קטן. מלכתחילה כשהוא בא לעולם, הסבלנות של השם אליו לא הייתה גדולה מאוד. זה צ'אנס או האחרון שלו. או זה איך אומרים, אחרי תחנונים שהתחנן על חייו, תנו לי עוד צ'אנס אחד, הוא אומר לו, אין צ'אנס אחד, אבל זהו זה. אין לך הרבה זמן, אתה חוזר בתשובה או שזהו. יש אחד שיש לו יותר אריכות אף. תראו מה הוא כותב כאן. ואז חס וחלילה חפץ השם לעמיתו. אם לא יהיה לאדם זכות מכריע לחיים, נתת איזה סכום צדקה גדול מאוד. ואז השם עוצר את מלאכם, רגע, עצור, מה קרה? נתת לי פתקה כבר. חכה, עצור שנייה, מה קרה? בן אדם עכשיו נתן $5,000 צדקה ליתומים, לישיבה. אי אפשר לקחת אותו, עצור, כל פה מתהפך עכשיו. ירד ברגע אחד, ירד ל-70, היה כבר ב-100%. הופ, ירידה דרסטית. נתן חודש של עבודה, חילק למסכנים, חילק לאברכים, חילק ליתומים. כמו החילוני הזה שתפסו אותו עכשיו באמצע העיר, שהוא ראה בחורה כאילו שזרקו אותה מהבית, דיברנו על זה, לא? אמר, בעל הבית שלי זרק אותי, אין לי שכר דירה לשלם, עוד מעט הילד שלי יבוא מהבית ספר, צריכים 3,000 שקל לשלם לבעל הבית, הוא לא מכיר אותה בכלל, חילוני גמור. יצאת צדיק. התקשר, תשמע, אני אתן לך 1,500, אני אביא לך עוד כמה ימים את השאר, לא, חייבים לשלם 3,000 שקל, אם לא, אני לא נכניס אותה לדירה, החלפתי מנעול. אומר, אני אתן לו כסף שאין לי. איך הוא אמר את המשפט הזה, נהיה לי צמרמורת. אפילו שאין לי, אני חייב לתת לו. איך אני אתן שהילד יבוא ויראה הצעצועים שלו זרוקים במדרכה? נתן לה 3,000 שקל.
בהנחה וחס ושלום, החילוני הזה נאמר חס ושלום, היה נגזר עליו לעזוב את העולם השנה, מעשה כזה יכול לבד להוסיף לו עוד 30 שנה לחיים. ודאי, מה השאלה? צדקה, אתה ציל ממוות, מה אתה חושב? חזל משתעשעים בכל מיני הגיגים, סתם להגיד דברים? כל מה שחזל אמרו זה בדיוק מה שאתה קורא בתורה, אותו דבר. אומרים לך צדקה, אתה ציל ממוות? בן אדם כבר החרב על צווארו, צדקה הצילה לו את החיים. השבוע פרסמו, זה כבר אני שמעתי את זה האמת לפני שנתיים, אבל פרסמו שוב השבוע ברשימות של הוואטסאפ, פרסמו על איזה חתן וקלה שהייתה להם תאונה קטלנית, והם עמדו למות, ובאותו שנייה שכבר איבדו הרופאים מהם תקווה, היה להם איזה נס, לא מכיר, לא זוכר את כל הפרטים, אבל באותה שנייה, אחד החברים שלהם שנסע לארץ, נתן בכותל למישהו דולר, צדקה. ומה התברר? שאת הדולר הזה החתן נתן לו, לפני שהוא יצא מארצות הברית לארץ, שליח מצווה. ובאותה שנייה, שכבר הרופאים כמעט איבדו תקווה ממנו, פתאום היה הנס, פתאום הוא חזר לחיים, בזמן התאונה, באותה שנייה החבר נתן את הדולר הזה לזה אני אחד בכותל. ואחר כך הם עשו השוואה של הזמנים, בדיוק באיזה שעה זה היה, זה היה בדיוק, לא על השעות, על הדקות, על הדקה שהחיים שלו היו, הוא היו מטלטלים בין חיים למוות. דולר, צדקה, החזירה אותו לחיים. צדקה תציל מוות, רבותיי. זה הרבה הרבה פעמים ראינו כאלה דברים. אומר, מסכם לך, שימו לב, אם לא יהיה לאדם זכות מכריע לחיים, ומהו היסוד שיהיה אדם מוכשר לתשובה? מה, איך אדם מכשיר את עצמו לחזור בתשובה? איך? צריכים הכנה, מה? סתם קופץ, נגיד, אני חזרתי בתשובה, שם כיפה וזהו? ומה עושים עכשיו? לא. הוא ההרגש שיהיה חי מרגיש בחסרונו. קודם כל תבין מה מצבך. תבין איזה מסכן אתה. תסתכל על עצמך איך שאתה איציק משנקין. תסתכל על עצמך, תראה אותך, תסתכל לך את הלבוש, תסתכל על התספורת שלך, תסתכל על כל הגוף שלך מלא בקשקושים של ילדים מפגרים, כל הארץ מלאה בקשקושים, אנשים חסרי שכל הולכים מקשקשים על עצמם, כל מיני תמונות וכל מיני דברים. גרם של אינטליגנציה אין לאנשים. הרי אדם נורמלי יעשה על עצמו קשקושים ביודעין שהוא חושב כל החיים תקוע עם זה? איזה אדם פיקח יעשה כזה דבר? מילא אחד שמשם את זה במקום שאף אחד לא יראה, נו, ניחה. לא יודע למה הוא צריך את זה אז. מה הוא צריך את זה אז? מה, בשביל עצמו? שהוא יסתכל על עצמו במראה, ירגיש טוב עם עצמו? לא יודע. חילול השם שנגרם מזה, אחר כך שהוא חוזר בתשובה, כולם רואים כל הידיים שלו קשקושים. אוי לבושה, אוי לחלימה. יש בעיה לקבור משהו. שקוברים, שורפים את זה, חותכים את זה, שורפים את זה. שומעים? פעם בא לי אחד גוי, רוצה להתגייר, צדיק גמור, לא יכולנו לגייר אותו. למה לא יכולנו לגייר אותו? כל הגוף שלו קעקועים, הצוואר, כאן ליד האוזניים, הידיים, על האצבעות, מלא צלבים, על הגב שלו, אני, עכשיו הוא בא אליי לבוש, אבל אני כבר ראיתי פה כפות הידיים, ידיים, בצוואר, זה אי אפשר להחביא. אמרתי, מי יודע, רב הנסתר מן הנגלה. אמרתי לו, תעשה לי טובה, תשלח לי אימייל עם תמונה של הגוף שלך בלי חולצה. רוצה לראות מה הולך שם. עכשיו, תתגייר אחד כזה, יהיה לו ילד יהודי, יהיה בישיבה. הוא יבוא לקחת אותו מהישיבה, הילד הזה מסכן, כל החיים שלו יסבול. יגיד לו, אל תבוא לקחת אותי, החברים שלי, כל החסידים פה וזה, מסתכלים, קוראים לאבא שלי גוי. כבר הלכתי, ראיתי 20 צעדים קדימה. שלח לי תמונה, אני רואה כל הגב שלו צלב ענק, יושקה ככה תלוי עם הפרצוף שלו. אמרתי, עכשיו אחד כזה יבוא למקווה, אחד כזה. אמרתי לו, תשמע, בגלל שאני אוהב אותך, אני לא אעזור לך להתגייר. אומר לי, למה? זה החלום שלי. שנים אני מחכה לזה. אמרתי לו, אתה עוד לא יודע כמה תסבול. יהיה לך ילדים, יתביישו בך, אתה תבוא לישיבה, אני כבר רואה לאן זה הולך. כל מקום שתלך להכניס את הילדים לישיבה, אף רבי לא יקבל אותך, יראה אותך עם כל הקעקועים וזה, כל הצלבים האלה על האצבעות. יש מחשבו שמוריד, לא? שיהיה מוריד מה? את הקעקועים.
היום שמעתי שחוץ מלייזר, לייזר זה להוריד כאלה קעקועים בלייזר אי אפשר, זה צריך 7,000 טיפולים, אף אחד לא יכול. קעקוע אחד אפשר באיזה 20-30 טיפולים להוריד, אבל שמעתי עכשיו, אני לא יודע אם זה נכון, צריכים לבדוק את זה, שהמציאו משחה, שמים אותה כמה פעמים וזה מוריד לגמרי את הצבע. זה נספק כנראה, לא יודע, אם זה נכון, אז ממש ממש השם ריחם על כל המסכנים האלה. הלוואי שיש כזה דבר. כי יש בזה חילול השם. חילול השם, אתה בא לחוף הדתיים, בת ים, אשדוד, תל אביב, חוף הדתיים. אתה רוצה עכשיו לשבת, יש לך ילדים. חוף, חוף ים. אתה לא יכול להוריד את החולצה, בושה, אתה מתבייש, גם הרגליים. יש אצלנו אחד בישיבה. ימי שישי היינו הולכים לפארק, שחק קצת כדורגל, לרוץ קצת, להוריד את השומן של שבת. אני רואה חום 35 מעלות צלזיות, לחות 90 מעלות, זה בא לי עם טרנינג מצמר. אמרתי לו, מה זה, מה אתה מענה את עצמך? אתה בסיגופים? אומר לי, לא, יש לי קעקוע על כל השוק, ככה, לא צנוע, אומר לי. צריך כל החיים שלו ללכת עם מכנס ארוך. לא יכול ללכת לא לחוף ים, לא לפארק, לא לרוץ, לא ספורט, לא כדורגל, לא כדורסל, לא כלום. יום אחד, בא פתאום במכנס קצר. ראיתי את הקעקוע שלו, התעלפתי. כבר לא ראיתי את הכדור יותר. אי אפשר. גודל כזה של איזה חצי מטר, כל הרגל. צבעים גם. יש איזה מסכן אחד, שם על היד של התפילין, קעקוע של אישה בלי בגדים. עכשיו צריך לשים את שם השם על זה. הגיעו לרב אלישיב בתשובה, אם הוא יכול להניח תפילין אחד כזה או לא. או שזה מצווה הבאה באווירה, כל פעם הוא צריך להסתכל על התמונה הזאת, שמרחם. מה אתם אומרים, הפסק? להסתכל ודאי אסור. אבל מותר לו להניח או לא? תשים על יד ימין. חייב להניח, מצווה מהתורה אין ברירה. אבל הצער הזה שיש לו עכשיו, כל פעם שהוא רק מסתכל ככה ורואה את הקשקוש המטופש הזה. ויש כאלה גם כתבו שמות של גויות וכאלה, ויש כאלה אפילו כתבו על עצמם את שם השם, יוד קי וו קי. עכשיו אי אפשר גם למחוק את זה, בעיה. אי אפשר עכשיו למחוק, תמחוק אותה אחת, אתה פוגם בשם השם, גם זה בעיה. שומעים מה הולך פה? מה עם לא רב שמחזיר בתשובה? נו. תפוסה, מסור, כיסים, עננים, אתה אולי מכיר אותו? נו, נו. נו, ו? אני חושב, אתה מספר את כל הסיפור שהוא עדיין מלא קעקועים. אין מה לעשות. הקעקועים לא מונעים מן האדם לעשות תשובה. אדם יכול להיות צדיק גמור עם הקעקועים על הגוף. העבירה זה לעשות קעקועים, לא שיש קעקועים על הגוף. רק יש בעיה. ברגע שאתה מסתובב עם קעקועים פתוחים, והציבור רואה את זה, זה חילול השם. שיהודי הולך עם קעקועים כאלה, זה חילול השם. אז הוא צריך להחביא אותם, לחסות אותם עם שרבולים ארוכים, ומכנס ארוך, וכל מה שרק אפשר. פרסום, הוא מראה מה הוא... זה... אז יש בזה גם מעלה, אני אסביר לך מה הנה. יש בזה מעלה להראות... בדיוק. תראו איפה הייתי ותראו מה נהייתי. הבנת? גם זה, גם זה מעלה. אוקיי, זו גם שאלה באמת הלכתית, מסובכת מאוד. מה עדיף? להראות, תראו מה הייתי ומה נהייתי, או עדיף שלא ידעו מה נהיית, העיקר שלא יחילו לשם. זה גם שאלה. בואו נתקדם, כן, אנחנו, יש לנו סדרה פה על הראש, כן? כל אופן, תראו הסיכום שלו, הוא אומר, הוא הרגש יחי מרגיש בחסרונו. שהאדם מרגיש, תראה לאיזה שפל הידרדרתי, תראה מה זה, לא תורה, לא תפילין, לא תפילות, לא כשרות, אני אוכל במקדונלד כמו איזה, לא יודע, גוי, יום כיפור, אני הולך לעבוד, איפה הידרדר, נשאו עם איזה פולניה, ילדים שלא הפרצוף שלהם כמו נאצים, פתאום עכשיו הוא שומע איזה דעתים, אין שבוע שאני לא מקבל מקרים קורעי לב, שאנשים שאספו איזה דיסק שלי באיזשהו מקום בעולם, הכניסו ופתאום נפל עליהם הר, פתאום הם הבינו איזה טעויות הם עשו בחיים, והם בוכים ונחנקים בטלפון. שבוע קיבלתי טלפון מהאימא של השבעה ילדים שנשרפו באסון הנוראי שהיה בברוקלין. אז איך שהרמתי את הטלפון, היא הייתה נשמעת מאוד כזאת צרודה וכזה חצי בוכה. התחלתי לדבר והיא אמרה לי את השם שלה, ופתאום נפל לי הסימון מי זאת.
שהיא אמרה את השם משפחה, אבל להיות בטוח שאני לא אעשה מעצמי צחוק, אמרתי לה, רגע, רגע, את אימא של הילדים? היא אומרת, כן. מרוב שהתחלתי ככה לראות, אמרתי לה, אני מאוד משתתף בצערך, אין יום שאנחנו לא מצטערים על זה, ועכשיו הייתי באיזה שבתון, הייתי בשבתון עם הרב וולרנסטין, ושם שאלו אותי על זה, ודיברנו על זה, ואיך זה יכול להיות. ואחר איך אומרים, להתחיל את השיחה. מה ינתה לי? השתיקה אותי בשנייה. אין לך מה להצטער עליי, אני מצבי מצוין. הכל לטובה מאת השם, בטוח שהם במקום טוב, מה יש לי לפקוט? אין לי שום זה. ואז אמרתי, אוי יופי. אז בסדר, אני לא צריך עכשיו לנחם אותה וזה, היא לא שבורה, טוב. ואז היא סיפרה לי, תכף אני אגיד לכם, גם אני מספר לכם את זה, זה קשור לעניין. ואז היא סיפרה לי, שהיא הייתה בכלל, מה שקרה, היא הייתה בארץ, היא הייתה בארץ תקופה, ואז היא חזרה לפה לאמריקה איתם. ואז היא סיפרה שהיא הייתה מקשיבה לי באוטו כל בוקר, שהיא הייתה לוקחת אותם לבית ספר, והם היו יושבים, היא הייתה אומרת, איך שהייתי שמה את הדיסק שלך, הם ידעו, לא עושים רעש. הם היו יושבים, ושהייתה מספר איזה בדיחה, הם היו צוחקים, ושהם היו רבים במיוט, בלי רעש. צופטים אחד את השני, אבל לא עושים רעש, בגלל שהם ידעו בזמן הדרשה. קיצור, שמעתי כזה דבר, בכלל, איך אומרים? ואז היא דיברה איתי על איזה עניין שהיא ביקשה שאני, אם אני יכול לעזור לה בו, סיימנו את השיחה, אמרתי לה בסדר. טוב. באותו לילה, יש איזה בחור ישראלי אחד, גם פה בניו יורק באיזשהו מקום, שפעם הלכתי לעשות הרצאה בבית הכנסת שלהם. הוא היה מלא באש, בחור בנדלן, גם נראה שהוא היה מבוסס כלכלית, הוא היה מהממונים שם בבית הכנסת, איך אומרים, הרוח הנושבת. הביא אותי לשם, ארגן הרבה אנשים, בית כנסת גדול, יפה, מלא אנשים, והוא, איך שסיימנו את הדרשה, הוא נשאר עוד שעה, נעשה שבתון, הנה הרב יש לו מקום, תבוא עם המשפחה, יש לו שם חדרים לאורחים, ואתה יכול גם להיות אצלי, ומתי, תן לי תאריך. בקיצור, איך אומרים, מלא באש. הייתי מלא כבר 3 חודשים מראש, אמרתי לו, תשמע, זה ייקח זמן, הנה, לא יכול לבטל מקום אחד של... קיצור, זה דרך, אחרי 3 חודשים, התלהבות שלו ירדה, אני גם שכחתי מזה, ונגמר העניין. לא הלכתי לשם לשבתון. עכשיו, אני יש לי רשימה של הרבה אנשים ברשימה שלי, והוא היה אחד מהם, הכנסתי אותו אז ברשימה שלי, בטלפון. ואני שולח להם דברי תורה, או וידאו מעניינים, כל מיני דברים ששולחים לי, שאני מרגיש שיש בזה איזה חיזוק, או אפילו להעלות חיוך על, איך אומרים, על שפתי הציבור. אז אני שולח במכה לכולם. שמתי לב, הרבה מגיבים, תודה, חזק וברוך, מדהים, וואו, אתם יודעים, תגובות. שמתי לב, הבחור הזה, הוא רואה את המודעות, לא מגיב, שלחתי לו איזה 7-8 הודעות, לא מגיב. עכשיו אני, כבר יש לי חושים, אתם יודעים, אחרי 23 שנה לעבוד עם הציבור, נהיה לך חושים. אמרתי, בטוח ירד מן הדרך זה. איך יכול להיות, הוא לא מגיב אפילו, אה, כבוד הרב, איפה היית, שלום, כבר שנה לא דיברנו, משהו, לא? תודה ששלחת, מרגש, משהו. כלום. אני חושב עליו כל היום. באותו יום האישה הזאת התקשרה, סיפרה לי עכשיו על, מש... על... כל הסיפור וזה, ואז אני הלכתי לתת דרשה יום שני, אחרי שדיברתי עם הכהן הזה שסיפרתי לכם עליו, היה 12 בלילה. הייתי שם מ-8 עד 12 בלילה, הייתי גובע ברב, הייתי עכשיו עוד שעתיים עד שאני אגיע הביתה, חייב לאכול פה משהו. הלכתי פה לפיצה פרופסור, שנים זה פתוח, פעם ראשונה אני נכנס לשם. נכנסתי לשם, אין איזה משהו לאכול. יא, בסדר, אל תדאג, שב. איך שהביא לי את הפיצה, אני יושב שם. אתם יודעים איך זה, אתה יושב עם הפנים לדלת, יש שם כזה. אני יושב ליד הדלת, הנה, אני פה והדלת פה. איך שאני מכניס את הפיצה ככה לפה, נטלתי וזה, אני מברך, מי נכנס? הישראלי הזה. נכנס. עכשיו, אני לא נעים, הפה שלי עכשיו בדיוק אכלתי, זה נכנס לי, מסתכל עליי עם הפה מלא. סיבבתי רגע את הפנים, מהר בלעתי ממה שאכלתי, אני מסתכל, אני רואה, הוא בלי כיפה, לבוש כמו גול. אמרתי, בונו של עולם, הרחתי את זה. מסתכל עליי, כבוד הרב, מה נשמע וזה, מה שלומך, איפה אתה וזה. מסתכל עליי, פנים של מת, לא עצוב, של מת. אתם יודעים איך מת נראה, כך הוא היה נראה. כאילו, אני מתאפק שלא לפקוט. עיניים שלו ככה, אומר לי, כבוד הרב, ירדנו, ירדנו.
ירדנו. אני אומר לו, אז אפשר גם לעלות. כל החיים זה עליות וירידות. הנה, עכשיו זה הזמן להתעורר. אומר לי, לא, לא עבר עליי, זה משהו קשה מאוד. אמרתי לו, תשמע, אפילו אל תגיד לי מה עבר עליך. מה שלא עבר עליך, אמרתי לו. זה יותר גרוע מהאישה הזאת שנשרפו לה שבעה ילדים צדיקים טהורים מישיבה, שהיא גידלה אותם לתורה, צדיקים כאלה, והיא ראתה אותם עולים באש. תגיד לי אתה. היא בעצמה נשרפה והיא ניצלה בסוף. אומר לי, מה פתאום? אומרת, הנה, אז האישה הזאת היום טלפנה אליי ואמרה, אל תרגיש רע בשבילי, אני מרגישה מצוין. הכל לטובה. אמרתי לו, אז מה אתה תטען ביום הדין? ישר יראו לך אותה, יגידו לך, תתבייש, לך קרה משהו קטן לעומת שלה. כן, אתה צודק, וזה, מהר הלכתי, הבאתי לו דיסקים. רצתי, הבאתי לו דיסקים, תשמע את זה, אחרי זה את זה, ותהייתי בקשר, אתה חייב להתחזק, כן, כן, לחצנו יד, באתי לאוטו, הוא רץ אחריי. כבוד הרב, תודה. איך אומרים, חצי חיוך יצא לו. נתן לי 200 דולר לדיסקי, אומר לי, אולי כמה היהודים יחזרו בזכותי בתשובה. יהודי, רק צריך להעיר אותו. הוא פתאום הבין את מצבו, שבן אדם מדרדר, הוא לא מרגיש. כשאדם מקריח, הוא מרגיש. שאלו את כל הקרחים אם הם הרגישו הבדל בין אתמול להיום. לעולם לא. שמתחילה לו הנשירה, נגיד בגיל מסוים, כל יום נושרות לו איזה 100 שערות. מה זה 100 שערות? זה כלום. לעומת עשרות אלפים שיש בראש, זה לא משנה כלום. אבל אחר כך עוד קצת, לא עוד שערות. פתאום אחד מסתכל, אומר, תראה איזה שער היה לי לפני 5 שנים. עכשיו הוא רואה פתאום תמונה לפני 5 שנים, הוא מסתכל על עצמו עכשיו, אומר, מה, איך ככה, איך זה קרה? אבל הוא אף פעם לא הרגיש. הבנתם? זה המציאות. אדם לא מרגיש בנפילה שלו, השטן מעבר אותו, מבלבל אותו, מכניס אותו לאופוריה. ככה זה. לכן מה צריך? טיפול שוק. תפוס את הבן אדם, תזעזע אותו, תראה לאן הידרדרת. תתעורר לפני שאתה גמור לנצח. באמת, אתה צודק, תראה איפה אני. אתה מתחיל לבכות. פעם איזה נער אחד התקשר אליי. בוכה, צועק. עכשיו אני באמת גמור. אמרתי לו, מה קרה? תפסו אותי משטרה. מה, עוד פעם עם סמים, ועשיתי ככה, ונסעתי בלי רישיון. My life is over. צועק, משתולל. בגלל שהוא הגיע לשפל של השפל, משם הוא התחיל לעלות. אם בן אדם רק יורד, שבעיניו זה לא חמור, הוא ממשיך עוד לרדת. עוד הוא לא ירד לקרקעית. אבל הבעיה היא כזאת, שיורדים לקרקעית, או שפוגעים ואז מתחילים לעלות, כמו כדור שזורקים מבניין, או שאתה נשבר, מתפוצץ, זהו. ואז אי אפשר לעלות יותר. זה מה שנקרא, מעוות לא יוכל לתקון. זה יש דברים שכבר אי אפשר לתקן. רצחת מישהו, גמרנו, אי אפשר להחזיר אותו לחיים. יש דברים שאי אפשר לתקן, לא כל דבר אפשר לתקן. יכול, אפשר לקבל חפרה על זה. סליחה ומחילה, לתקן אי אפשר. שרפת בית כנסת, אפשר לתקן? לא, גמרנו, נשרפו ספרי תורה, נשרפו סידורים, אי אפשר לתקן כזה דבר, זהו, אפילו תקנה חדשים. מה ששרפת, אי אפשר לתקן, גמרנו. אלא מה, עשית תשובה וזה, אולי השם יסלח לך, כן. אבל לתקן את המעוות שאיבדת, אי אפשר. אז תראו מה הוא אומר, מסקנה הסופית של הרב רבי ישראל מסלנט, הוא ההרגש שיהיה החי מרגיש בחסרונו, כי אם אתה לא מרגיש שחסר לך, לא תתקדם. ואז התקווה שיתעורר לתשובה. זאת אומרת, איך מחזירים יהודי בתשובה? מראים לו כמה הוא אומלל. מזכירים לו איך היה סבא שלו. הרבה פעמים ישבתי עם תימנים, עקשנים כמו לא יודע מה. אי אפשר לדבר איתם. בסוף מה קרה? אמרתי לו, אתה יודע מה? אני מסתכל עליך ואני אומר, מי היה סבא שלך מורי בתימן, יושב על הרצפה עם גמרא, חיים בדלות, בצניעות, כל החיים שלהם היה אהבת השם, 4 בבוקר בבית הכנסת ותראה אותך ככה. רק היית אומר לו כזה משפט, היה משתתק. גמרנו, הבין. כל אותה אומר לו, אתה ככה, זה מה רע לי, טוב לי, אתה מסכן, לא, אני... אמרת לו, הסבא שלך מורי, סעדיה או זכריה, אם היה רואה אותך ככה, היה הורג את עצמו. אמרת לו כזה דבר, הוא לא יכול לדבר יותר. כל הגאווה הסרוכה שלו ירדה. למה?
נגעת בנקודת האמת. פתאום אומר, באמת אני בושה לעומת הסבא שלי. הרבה פעמים אתה רואה, באים עדות המזרח, אל תראה אותי ככה. הוא ישר מתחיל בנימה מתנצלת. אל תראה אותי ככה. סבא שלי היה רב בתימן. סבא שלי היה רב במרוקו. סבא שלי היה אב בדין בבגדד. אני הכרתי אחד, סבא שלו, היום הוא ברוך השם חזר בתשובה. איכשהו אמר לי את השם משפחה שלו, אמרתי לו, אתה קשור לרב דנגור בתקופת הבן איש חי בבגדד? סבא שלי. אמרתי לו, סבא שלך אב בדין בתקופת הבן איש חי. כן. עכשיו שיחקתי לו על זה. אמרתי לו, אז מה קרה? כבוד הרב, חזר בתשובה. חזק. כי אדם צריך להכיר במצבו העגום, אם הוא לא מכיר, אותו דבר נרקומנים. לא כולם מכירים במצבם. עד שהוא לא מפנים שהוא או ימות או יגמור 20 שנה בבית סוהר, קשה מאוד לשנות אותו. טוב לו לחיות את הבלוף ואת האשליות והפנטזיות שלו. אדם צריך להבין, חביבי, הוא אומר לך, אז יתעורר לי, התקווה שיתעורר לתשובה, לא בטוח, תקווה, גם לא בטוח. אבל אם אין הרגש, התשובה מניין תיוולד. אם האדם לא מרגיש במצבו העגום. נסיים בדבר אחרון להיום. מה קורה שעכשיו אתה בישיבה ובא אליך בחור שהגיע למשבר? שבור ורצות. זה קורה גם בישיבות, תתפלו. אין לו חשק לקום לתפילה, מדוכה, יושן במיטה, לא מדבר, עצוב. לא, הראש שלו לא בגמרא. לא חוזר אחרי שבת לישיבה עד יום שלישי. מה עושים עם אחד כזה עכשיו? הוא כבר בתוך התורה ונכנס לדיכאון, שזה... אחד שכבר לוקח, אחד שלוקח אנטיביוטיקה, זה אמור להוריד את האינפקציה, את הזיהום. וגם לפעמים אומרים לך, תיקח אנטיביוטיקה כדי שהזיהום לא יתחיל. כי כבר נדבקת אולי, לפני שזה יתחיל, תתחיל לקחת. אחד שכבר מתחיל לקחת אנטיביוטיקה עוד לפני שהזיהום התנפח, ועכשיו מתנפח לו הזיהום בזמן שהוא לוקח אנטיביוטיקה, מה הרופא כבר יכול לעשות? זה המצב עכשיו. ובתוך התורה, התורה זה התבלין, בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין כנגדו. התורה זה התרופה נגד היצר הרע. אז אדם עכשיו בתוך הישיבה, לומד תורה ונכנס למשבר. איך זה ייתכן? התשובה רבותיי, יש מציאות שאנשים לומדים תורה, יש להם גול, משימה, מטרה. אני אהיה הרב עובדיה החדש. אני אהיה חכם בן ציון אבא שאול. אני אהיה הרב שח. אני אהיה הרב אלישיב. ומכיוון שהאדם הזה לומד תקופה, והוא לא באמת מתקדם הרבה, כי התורה רחבה מן הים, כמה כאלה הגיעו לדרגות האלה, ועוד מיוחד בדור שלנו, סיכויים הם קלושים ביותר. הוא רואה שאני כבר לומד שנה, שנתיים פה, בקושי 10 דפים סיימתי. איך אני רב עובדיה? איך אני רב משה פיינשטיין גמר שס מאות פעמים? איך? קצב הזה. הוא נכנס למשבר. ייאוש. לא יצא מני כלום. של מה אני בכלל לומד? לפחות הייתי הולך, עובד, עושה כסף, מתחתן, משהו. מה יצא מני? הנה, שנה אני בישיבה, אני יודע 10 דפים במסכת בבא מציעא. מתחיל היצר לנקר בו. מה יצא לי מזה? מה נתן לי בחיים? הוא לא מבין שעכשיו כל יום שהוא ישב בישיבה זה 600 אלף מצוות שאם יעמדו לו לנצח נצחים. שום כסף שבעולם לא ישווה לדקה בישיבה. דוד המלך אמר, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב הכסף. כל הכסף שבעולם לא ישווה לתורה שלך. כן? שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. דוד המלך, שכבר הוא בשיא העולם, מלך של העולם, הוא רוצה להיות תלמיד ישיבה. אבל היצר הרע עושה את שלו. מה אומרים לבחור כזה? שימו לב. דבר ראשון, תראה לו את חובות הלבבות. רבנו בחיה. תגיד לו כזה דבר. שימו לב, זה חשוב. זה יכול להיות חס ושלום, יום אחד יהיה לכם בנים כאלה, שפתאום יצטרכו עידוד ברגע קריטי. תגיד לו, עצם זה שהוא מרגיש, קודם כל התלמיד הזה, בדרך כלל למה בחורים מקבלים משבר בישיבות? אתם יודעים למה? בגלל זרע לבטלה. זה עיקר הבעיה היום אצל בחורי ישיבה. מה פירוש? הם מחזיקים תקופה בלי אישה, מתחזקים, ויש להם פתאום מועדים. וכיוון שהם לומדים הרבה מוסר ותורה וכו', והרבה מושפע מקבלה,
הם יודעים שזו עבירה חמורה מאוד, זרע לבטלה. ואז הם במכה, כמו שמתפוצץ הכל. אני יורד להם למשווה איזה אפס אני. אני יושב כבר חצי שנה פה בישיבה, ואני כמו איזה חילוני, בלי עירת שמיים, איך עשיתי כזה מעשה מתואב. ואז השטן הרג שני ציפורים באבן אחת. קודם כל הכשיל אותו. שומעים? שזה טבעי, שאדם יש לו יצרים. ואחרי שהכשיל אותו, הוא יורד עליו באישית לוחצת כדי למוטט אותו לגמרי. יא אפס, יא לוזר, תראה אותך. שנה אתה יושב כולך בלוף. הנה החילוני הזה מחוף הים, הוא בדיוק כמוך, אותו דבר. ואז הוא גומר עליו לגמרי. לכן קודם כל אסור לעולם לשקוע בעצבות. גם עשית העבירה הכי חמורה. מיד אתה חייב להמשיך כרגיל. אם עכשיו תתחיל לשבת ולפקוד מה עשית, עכשיו מיד אתה גמור. קודם כל ממשיכים. עוד מעט יהיה זמן לחשבון נפש. לא עכשיו. בזמן שאתה בוכה וכואב על הזה, אם עכשיו תתחיל עכשיו להיכנס לחשבונות, אתה גמור. אתה במלכודת של השטן. שימו לב דבר. דרך אגב, תראו, היום בארץ יש הרבה רבנים שיהיו בריאים, הרבה צדיקים, דרשנים, שמתכוונים לשם שמיים. כל הזמן, כל הדרשות שלהם, תיקון הברית, תיקון הברית, זרע לבטלה, שזה דברים חשובים מאוד. חלילה מלזלזל כמובן. אבל אנחנו נראה בשיעורים הבאים שהרבה פעמים זה גורם יותר נזק ממה שזה מועיל. כי אלה הדברים שמייאשים הרבה אנשים, אפילו שהם במדרגות גבוהות מאוד של לימוד תורה ומוסר ודרך ארץ, ואז הם נכשלים בחטא שהטבע של האדם לפעמים מביא אותו לזה, ואז בגלל זה האנשים האלה נכנסים למשבר, ובסוף הם יורדים לגמרי מהדרך. יצא שכרנו בהפסדנו. חוץ מזה יש פה תופעה פסיכולוגית, שמדברים הרבה על דבר שלילי, עבירה מהתורה, הרבה הרבה, כל הזמן חוזרים על זה, זה מביא את האדם לעשות את זה. אפילו ש... עכשיו אם אתה בא כל הזמן אומר לילד, תזהר מזה, ותזהר, תזהר, תזהר, יש גם מציאות פסיכולוגית, שמגלל שהזהרת אותו מזה כל כך, הוא הולך לזה. וראיתי את זה במו עיניי אני. הרבה פעמים אתה אומר, רק מזה תיזהר, דווקא הוא הולך לזה. זה מין מציאות כזאת שהיצר הרע עושה. תכף אני אגיע לשיעורים הבאים, אנחנו ניכנס לזה יותר לעומק. אני רק מעלה פה נקודה. מעלה פה נקודה. אז עכשיו רק תשמעו, רק אני רוצה לסכם את הנקודה הזאת. קודם כל צריכים להגיד לו, תראה לו את חובות הלבבות. מה כתוב שם? עצם זה שאתה מרגיש נורא במה שעשית, עצם זה שאתה מרגיש נורא, זה כבר שלב גדול מאוד בתשובה. זה השלב הראשון בתשובה. חרטה על המעשה, בושה, זה כבר חצי מהתשובה. עשה עבירה, הוא מתבייש בה, חזל, מה אומרים? זה כבר מחפר לו חצי אבון. רק מהבושה שהיה לו. היום יש אנשים שבזמן שהם עושים את העבירה, באמצע העבירה הם סובלים. היה לי איזה אחד כזה, בריק אחד, אשכנזי. הוא היה בא לשיעורים שלי בניו ג'רזי, הייתי נותן שעתיים מוסר, הוא היה בא אליי אחרי השיעור, אתה מכניס לי את הסכין בלב, שעתיים, ככה מסובב, מסובב, הרקת אותי כבר. היה לו אז חברה גויה, הוא חזר לתשובה ברוך השם. הייתה לו אז חברה גויה, ואני מדבר על זה ומדבר, אז הוא אומר לי, אחרי כמה שיעורים, אומר לי, אתה גמרת לי את החיים, למה? הוא אומר, מה שאני שומע בכל מה שאתה אומר, אז אני ברוך השם מתקן. מה שלא, גם שאני כבר בא לעשות עבירה, אני סובל מעבירה. ועכשיו אני עם הגויה הזאת, עושה עבירה, תוך כדי שאני איתה אני סובל. אני כבר בכלל לא נהנה מהעבירה, מילא הייתי נהנה מהעבירה, אחר כך מתחיל לסבול. בזמן שאני מתחיל את העבירה אני סובל. הבנתם מה קרה לו? זה בעצם המצפון שהשם עשה לאדם. בסוף ברוך השם הוא עזב את הכל, הלך תקופה לישיבה. בקיצור, צריכים להגיד לו, עצם זה שאתה כבר מרגיש נורא מהעבירה, זה כבר שלב גדול בתשובה. אדרבה, מכאן תרומם אותו. סימן שאתה אדם גדול, בא לי איזה אחד פה, אומר לי, כבוד הרב, אני לא צדיק כמו שאתה קורא לי צדיק, אני רשע גדול מאוד. אמרתי לו, לא, לא, חס וחלילה, אתה יש לך דרך ארץ, אתה בן אדם טוב, מנומס, אתה תמיד עוזר, מרכיב את המצלמה, מוריד אותה, לוקח את הדברים לאוטו, מחכה שילכו, מחבא את האורות, איך יכול להיות שאחד כמוך יהיה רשע? אומר לי, believe me, believe me, you don't know me. אז אני כבר ישר יודע מה, בחור רווק, בן 30 ומשהו, 6-7, אני יודע מה עובר לו בראש, זה רע לבטלה. אז אמרתי לו, תשמע, אולי אתה נכשל בעבירות שהטבע האנושי מחייב אותם, כמו שאוכלים משהו שהוא לא 100% כשר, או שנכשלים עם נשים,
זה עבירות שטבע האדם, הגמרא אומרת, שאנשים נכשלים בדברים האלה, מחמדים אותם, גזל, עריות. אבל עצם זה שאתה בא ואומר לי כזה דבר, אני גרוע, אני רשע, זה סימן שבטוח אתה פוטנציאל גדול של צדיק. רוב האנשים לא מרגישים כלום על העבירות שהם עושים. תראה איך אתה מדבר, תראה איך אתה כמעט בוכה. פתאום חזר לו האור לעיניים. Really? הוא אומר, כן. אמרתי לו, כן, בטח. כמה אנשים כמוך מסתובבים עם לב שבור על זה שהם עושים את העבירות האלה? מסתכל עליי ככה, היה מופתע לגמרי. זה בדיוק, על זה הוא מדבר. אתם רואים? מהנקודה השפלה הזאת, תהפוך את זה למנוף כדי להרים אותו. שהוא כבר בגדר, עושים תשובה. שעל זה יום הכיפורים מחפר לו. כי כשהוא יבין שתשובה זה דרך השלב הראשון, כמו שעכשיו אמרנו, עוד הרבה לפני שיעשה מעשים והשתדלויות לתיקון. לפני שרץ לבבות, לתיקונים, פדיון נפש, כל הדברים האלה שבארץ מציעים בכל פינה, כן? עצם הידיעה שהוא יודע ומבין שעשה משהו לא בסדר, זהו ראשית התשובה. וזה כבר מספיק בשביל להיחשב בגדר עושים תשובה שכתוב על זה בגמרא, יום הכיפורים מחפר. היה בעושים תשובה, הבלא עושים תשובה. איפה? אבל הוא דולור תיקן. מיליוני זרעונים, פגם הברית, וואה, תארי הקדוב כותב תעניות, סיגופים, מה לא? מה עשה? רק התחרט שנכשל עכשיו. הרי זה בגדר עושים תשובה, ויום הכיפורים מחפר לו. לא כמו שכל החזאי נבואות שחורות מנחיתים על האנשים, אין לזה תיקון, אין. במיוחד בדור הזה, דור כזה פרוץ ומופתר. אדרבה, היום על אחת כמה וכמה. זה דברים שמבוססים על דברים שנכתבו לפני מאות שנים. שלא היו נשים בכל פינה ערומות, מסתובבות, אינטרנט, תמונות, פרסומות, תואבה כזאת כמו שיש היום בעולם. זה לא היה אז. ואז הוא כבר אומר לך, רבנו יונה, לפני 800, הרי זה בגדר עושים תשובה. שכבר עלית על הדרך. ככה האדם לא התייאש. כמובן מצד שני אסור גם להגיד לרשעים אתם צדיקים, הרבי יבטיח כולכם בגן עדן. גם זה צריכים עוד להיזהר. הוא יציל אותך, הוא ימשוך אותך מהפאות, הוא ידאג לך, הוא יגן על, עזוב אותנו מהשטיות האלה. זה לא יהדות, זה אליבאבא. שום רבי לא יכול להבטיח, אפילו לא משה רבנו לא יכול להבטיח. רק השם יכול להוציא אדם ועל ידי צדק, אם יש לו זכות שתציל אותו. אי אפשר להוציא אדם סתם. צריך שיהיה לו זכויות בדין, או שעשה תשובה מלאה, או שנתן הרבה צדקה, כל מיני דברים. השם יודע לשפוט את האדם. מי הוא זה ואיזה הוא האדם שיכול להבטיח, אני אציל אתכם. הרב אליעזר פאפו. השתדל. השתדל, השתדל. הוא בדיוק גנב לי את המילים מהפה, עמדתי בדיוק להגיד את זה. הרב אליעזר פאפו, הפה ליועץ, זכותו תגן עלינו. הוא כתב בספרו שמי שילמד בספרו, הוא מבטיח להשתדל, להתפלל בעדו בשמיים. או, זה בסדר. אני אעשה כל שביכולתי לדבר, להתחנן להשם שירחם על אלה שלומדים בספר שלי. מוסר, זה ספר מוסר. לא שהוא צריך שיתנו לו כבוד, כן? הוא יודע שהמוסר שהוא כתב יעזור להרבה אנשים להתקרב להשם, אז הוא רוצה לדרבן אותם. איך תדרבן בן אדם? אם תלמד בספר שלי, אני אקנה לך תפילין מתנה. או, אז נהיה לו חשק. תוך כדי שהוא לומד מוסר, הוא חוזר בתשובה, כן? צריכים להסביר לאותו בחור שנשבר, שאדרבה, עצם זה שהוא מרגיש שעשה משהו לא בסדר, זה סימן שהוא בדרגה גבוהה מאוד. דרגה גבוהה מאוד. כי רוב האנשים לא מסוגלים לחשוב שהם עושים משהו לא בסדר. ואני אקרא לכם את דברי החובות הלבבות ובזה נסיים. אבל במה תהיה התשובה מהאדם אומר בזה? שימו לב, כי תיתכן לו אחר הקדמת ידיעתו בשבעה דברים. שבעה דברים, שבעה שלבים. אנחנו רק על השלב הראשון מתעכבים כרגע. הראשון, שידע גנות מעשהו ידיעה ברורה. שאדם ידע לקחת את העבירות שהוא עשה, עכשיו שהוא רוצה לחזור בתשובה, ולדעת, זה חילול שבת, זה קראת. זה בשוגג, זה חטאת, קורבן חטאת. זה לשון הרע, כך וכך. זה גזל, צריכים לפצות את הבן אדם. כל... שאדם ידע, כי הרום החילוני שבא לחזור את שבעה, אין לו מושג בכלל מה הוא עשה, טוב, לא טוב, רע, מה רע מאוד, מה רע קצת. למשל, כמעט ואין אף חילוני בעולם שיודע שחילול שבת זה עבירה יותר חמורה מרצח. מי יודע את זה? איך הוא ידע? הוא לא למד את זה באלף דלת גורדון. ג,
גם בישיבות פוחדים ללמד את זה היום. כולם פוליטיקלי קורקט. תרבות של מוסר מצופה בשוקולד. שיהיה להם קל לבלוע. מסלפים את כל התורה היום. היום נשארו כמות קטנה מאוד של דרשנים שמדברים אמת. קטנה מאוד. יכול להגיד לכם על... על, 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 אולי, אולי, אולי אני יכול למנות אולי 10 כאלה שבאים ומדברים והכל על השולחן, אפילו שיודעים שיקללו אותם ויגדפו אותם ויחרימו אותם, אומרים את האמת. איך אמר הרב אמרמי, שיהיה בריא, אמר, כל מקום שאני הולך אומרים לי, כבוד הרב, פה אל תדבר על חילול שבת, פה אל תדבר על גייס, פה אל תדבר על זה, פה אל תדבר על זה, כי הוא יודע כבר מה מצב הקהילה שם. כל מקום שאמרו לי, אל תדבר על זה או אל תדבר על זה, רק על זה דיברתי. זה שארגן את הכל והלך והביא אנשים ופרסם. אומר לו, כבוד הרב, רק על זה אל תדבר פה, זה נושא רגיש פה. אומר, על מה שאמר לי לא לדבר, ידעתי שזה השטן מארגן פה את הכל. רק על זה דיברתי. הרי הוא יודע שלא יזמינו אותו יותר. הוא יכעס עליו אותו אחד. מה, ביקשתי ממך דווקא, עשית לי? אומר, מה, אני עובד בשבילו? או שאני בא ללמד את האמת של השם. מה זה פה פוליטיקה? מה, אני צריך בוחרים? מעלה גדולה מאוד. זה יפגע בתרומות. השם מנהל את העולם. יש מקומות שלא ייתנו לך לדבר. שלא ייתנו. אני את האמת אמרתי. ייתנו, לא ייתנו, אין לי בעיה. אני בא להשם, מה אתה רוצה? אני אמרתי מה שכתבת? אמרתי. הוא לא נותן לי לדבר. למה? הוא נשוי לגויה, הוא יודע שאני אדבר על זה. הוא לא נותן לי להיכנס לבית כנסת שלו. הנשיא. שם גם לא נתנו לי. למה? דיברתי על גלגולים. אמרתי מה זה אוטיסטים, גלגולים, זה, הכל מידה כנגד מידה. יש לו ילד אוטיסט, הוא לא רוצה שאני אבוא. מה אם שם? גם כן לא רוצים, כי אתה אומר מחלל שבת מות יומת. כולם שם חלל שבת, הם באים לבית כנסת עם אוטו. לא ייתנו לך לדבר, מה אתה תהרוס להם עכשיו, תשנה להם את כל החיים? בשיעורים הבאים אנחנו נראה למה אדם כל כך פוחד משינוי. מה זה בפסיכולוגיה של האדם שכל כך מפחידה אותו להשתנות, גם כשהשינוי לטובה. פירוש, הוא עכשיו מרוויח 100,000 דולר לשנה, מציעים לו עכשיו 300. באותה עבודה, גם מזה הוא פוחד. כבר הרבה אנשים אמרו, לא רוצה קידום. לך קורס 3 שבועות, 3 חודשים, ניתן לך קידום. לא, עזוב אותי כאן, טוב לי. פוחד ממשהו חדש. נדון בזה, זה, היום דיברתי על זה בשיעור של האנגלית, זה יהיה בשבוע הבא פה. נסיים, מה הוא אומר? אומר שידע גנות מעשה הוא ידיעה ברורה. שאדם יודע בדיוק מה גודל העבירות שלו, שידע איך לעשות עליהם תשובה. כי אם לא יתברר לו זה ויהיה מסתפק או שוגג, הוא לא יודע אם זה שוגג, מזיד, כמה צריכים לתת, צדקה, תשובה, צום, כיפור, כיפור מחפר, לא מחפר, הוא לא יודע. לא תיתכן החרטה ממנו עליו. איך הוא ידע להתחרט עליו אם הוא לא יודע מה גודל האבון? הוא אפילו לא יודע שזה אבון. במובן, ובקשת המחילה בו, כמו שכתוב בתהילים, כי פשעי אני אדע וחטאתי נגדי תמיד. ככה דוד המלך אומר. אני יודע את הפשעים שלי שהם במזיד, ואני יודע את החטאות שלי, מה שחטאתי בשוגג. חץ זה בשוגג, פשע זה במזיד, להכיס. כן? וזה כתוב בחובת הלבבות, שער התשובה, פרק ג'. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. דוד.